היום יש לה ארוחת ערב בזכות העמותה שהעניקה לה מנה מבושלת. בזכות החלוקה של לקט ישראל למעל 250 עמותות ברחבי הארץ. בזכות המתנדבים שעזרו למיין את המזון. בזכות המסעית שהביאה את התוצרת מהשדה. בזכות הקוטפים של לקט ישראל שהגיעו ללקט את עוטפי התוצרת מהשדה שלך. בזכותך שהרמת טלפון. בינינו כלום לא היה קורה אם לא היית מרים טלפון. חקלאי יקר, ארגון לקט ישראל תומך בכרבע מיליון אנשים מדי שבוע ומציל עשרות אלפי טונות של ירקות ופירות טריים ומזינים בשנה.